12. מכבי נתניה בחולצות הצהובות מארחת את הפועל כפר סבא, 9 דקות בתוך המחצית השנייה. האורחים נותרים ב10 שחקנים, לאחר שלירון זרקו פוגע בשחקן של מכבי נתניה, רואה את הכרטיס הצהוב השני מידיו של השופט מנשה משיח, מורחק ומותיר את קבוצתו במינוס שחקן. הנה העבירה של זרקו, החלטה נכונה של השופט משיח. דקה 69, כדור חופשי לנתניה, אבדול רזק מגביה, אורי ניסים נוגח, לירון וילנר ממשיך, ויניף צ'יצ'יאן היה במקום כדי לנגוח פנימה מול קבוצתו לשעבר, 1-0 למכבי נתניה. בהילוך החוזר ניתן להבחין בכיסוי הלקוי של הגנת האורחים, השוער אבי איבגי מאחר ביציאה שלו, 1-0 נתניה. דקה אחת בלבד חולפת, כפר סבא זוכה בכדור קרן, ג'קסון סמית מתמקם היטב ברחבה כדי לנגוע חזק לפינה ולקבוע שוויון אחת. בתוך 2 דקות נכבשים 2 שערים משני מצבים נייחים. 8 דקות לסיום, נתניה לוחצת קדימה כדי להשיג את שער הניצחון, אבי איבגי עודף היטב את הניסיון הראשון של אבדול רזק, ועל הריבאונד משתלט אבדול עזיז אומר כדי לקבוע 2-1 למכבי נתניה, שנראתה מול כפר סבא ב10 שחקנים בדרך הבטוחה למקום השני. אבל החגיגות בצהוב כך מתברר היו מוקדמות, 2 דקות בתוך תוספת הזמן הגנת נתניה חולמת, הכדור מגיע לשי דהן שנכנס זמן קצר קודם לכן כמחליף, הבעיטה שלו הולכת לפינה הגבוהה, שולחת את כפר סבא לחגיגות ומשאירה את נתניה על הפנים, תוצאת הסיום של המשחק הזה שוויון 2. לשחק ב10 אנשים נגד מכבי נתניה בחוץ בכל כך הרבה דקות, אני חושב שדי הסתדרנו עם זה בחלק השני. בסוף הם הפעילו לנו לחץ מאוד גדול, צריך לזכור שנתניה קבוצה מאוד טובה, הם לא הפסידו אף נקודה בבית. אנחנו שמחים להיות הראשונים שלוקחים נקודה, מבחינתנו בוודאי זה נקודת מפנה, אנחנו חזק בצמרת, אנחנו נעשה הכל כדי להמשיך להיות שם וללכת עם הפנים קדימה.